che cosa vuol dire? Imale, Citon. Imale. Oh, the what's that said? Dal smone hanno sentito, dai. Dai, dai, dai. Sì, mi fatta due qui. Io snima lo del campo, che ti purga. La fa cantare da out. Hij is boven. Je hoeft je niet te zeggen. Kom. Draai, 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 draai. Salus, bedaan, salus, bedaan. Heel goed. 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 לא רואה מה שיש בכלל. פה פה פה. זין שלא בכלל. לא בכלל, תגיד. זה איך לחבר שלך. אתה תשחק עם נבו, הבוט, אתה תראה שזה כולם, אחי. יש להם משהו נגדי. אתה תראה שזה כולם. לא, אחי, שלוש בדאון. כיף עם נבו, כיף, אה? נבו, איפה אתה, בן זונה? כיף עם נבו, אה? איזה כיף עם נבו, אה? אני מביא להם פה. איזה כיף עם נבו, אה? אני מביא להם צלום אותו, אני מבין. אדם דוחה. גועלי! רוחים! איש הכביש! מוגו! אוי, לא נעים לרק תפולדת חמוד שתקמפר, אחי. אתה כזה צובח. ככה לומדים, רק אחרי שמזיעים לומדים.
אתה אחרון על נבו. ברור שהוא יסיים את המשחק המזוויע הזה ויעבוד לו. כן, נבו, המכונה נבו PM, יהרוג מישהו. חלנוק של סמוק. נו סקופ, נו סקופ, נו סקופ, נו סקופ. לא, לא שומע, החמר הזה. יאללה, אני זז חבר'ה. לא, נבו, תקימי את זה. נבו,